שתי שורות מלמעלה. מייקי ויחשכו תוכבי נשפו, יקב לאור בעין. כן, שש שורות מלמעלה, בדף בית עמוד בית, שש שורות מלמעלה. מי תראה? יחשכו כוכבי נשפו, יקב לאור ועין, ואל יראה בעפעפי שחר. אומרת גמרא, מדקאמר יקב לאור ועין, על מאור יממהו, על מאור יממהו. הפסוק שם באיוב מדבר על אחרי שאיוב תייסר בייסורים קשים ומרים, כי השטן בא לקדוש ברוך הוא ואמר לו, מה אתה אומר על איוב? הקדוש ברוך הוא שואל את השטן, מה אתה אומר על איוב? אמר לו, יראה אלוקים ושר מרע. אמר לו, תן לי לבדוק אותו, בוא נבדוק. כמו שהחדר, הוא מכין קבירות, אז הוא נותן עליהם מכות, רוצה לבדוק אם הן טובות או לא. אמר לו, כן, בסדר, איך תבדוק אותו. אבל איך הגמרא אומרת בבא בתרא? שאמר לו, זה כמו שאני אומר למישהו, תשבור את החבית, זה שהדבר שלו יישקר. איך אפשר? כמו פסיק רשם, לא? בצבא עושים את זה הרבה. לשבור את החביל ושעיינו לשפך, זה כמו פסיק רשע. כן, נכון, אי אפשר. עושים שקט. גם לשטן היה עבודה לא קלה. לאיוב, גם היה קשה. אבל לשטן לא פחות. אז לא יודע מי קשר רשות לך בזה. זה הדרכית שלו, אבל אין לו רשות לעבוד. איך? לא הייתה לו רשות לעבוד. לא, אין לו רשות לעבוד. מה הוא צריך לזרור כל כך הרבה יסורים בשביל השטן? הנה, כבר... גדול הנאמר באיוב יותר ממה שנאמר באברהם. דהילו באברהם כתיב, כי אתה ידעתי כי יראה אלוהים אתה. באיוב כתיב, איש תם וישר יראה אלוהים בשר רע. ויאמר השם על השטן, הנה כל אשר לא בידך, רק אליו אל תשלח ידיך. ויהי היום ובניו ובנותיו אוכלים ושתים יין בבית החיים ובחור, ומלאך בא אל איוב. ויאמר הבקר היו פרשות, והאתונות רועות על ידיהם. מלמד שאת עמו הקדוש ברוך הוא לאיוב מעין העולם הבא. עוד זה מדבר. וזה בא ויאמר, כסדים שמו שלושה ראשים, ויפשטו על הגמלים, ויקחו. עוד זה מדבר, וזה בא ויאמר, בניך ובנותיך אוכלים ושותים יין בבית החיים הבכור, והנה רוח גדולה באה מעבר המדבר, ויגע בארבע פילות הבית, ויפול על הנערים. ויקום איוב, ויקרע את מעילו, ויגוז את ראשו, ויאמר, ערום יצאתי מבטן אמי, וערום אשוב שמה, השם נתן, השם לקח. ויאמר השם אל השטן, אינו בידך, אך את נפשו שמור. ויצא השטן מאת פני השם, ויח את איוב. אמר רבי יצחק, קשה צערו של שטן יותר משל איוב. למה? משל לעבד שאמר לו רבו, שבור חבית ושמור לתיינה. שבור את החבית, אבל את היין תשמור. איך יכול להיות? היה קשה לו להביא לו איזה משהו שהוא גם יישאר שפוי, לקרוא לו משהו. לשטן? לא. לשטן היה קשה. לשטן היה קשה לו למצוא משהו. למה היה קשה לשטן? כי הוא צריך לשמור עליו. כי הוא צריך לשמור עליו. לבדוק אותו וגם שישמור עליו שלא יפגע בו. שלא ימות. שיהיה לא ימות. זה היה קשה. זה היה קשה. זה כמו אמון.
לעשות פסיק רשע ויחיה. כן, תחתוך את הראש של התרנגול והוא ימשיך לחיות. בלי להרוג אותו. בלי להרוג אותו. טוב, מה זה? יש מלא דעות שמדברים איתו. אז איוב, אחרי שהוא התייסד כל כך ייסורים נוראים, איבד את הממון שלו, אז איוב התחיל לקלל את הלילה שאימא שלו הרתה. התחיל לקלל את איוב. מה הוא אומר? יחשכו כוכבי נשפו. כוכבי נשפו הכוונה היא נשף, כן, כוכבי נשפו הכוונה היא האור שלו, כוכבי הלילה שלו. יחשכו כוכבי נשפו, יקב לאור ועין. זאת אומרת, אותו לילה, שכל הזמן יהיה חשוך, קילל את אותו לילה. הרי אחרי הלילה מגיע הבוקר, אז יום אומר שהלילה הזה יחכה ליום ולא יבוא. יקב לאור ועין, שלא יבוא. ואל יראה בעפעפי שחר. על כל פנים, הוא אומר יקב לאור ועין. אז מה אתה מבין? מה זה אור? אחרי הלילה. אור זה אחרי הלילה. אז אנחנו התחלנו הרי, הבאנו בהתחלה את המחלוקת של רב הונה ורב יהודה. זה בלשון אבל משון. זה כאילו יקב לאור, זה יקב ל... אבל הוא נדבר על הלילה. נכון, הוא נדבר על הלילה. שחוק כוכבי נשפו. יקב לאור, זאת אומרת, מי שבלילה, למה הוא מקווה? תכף יהיה פה אור הבוקר, ואז השמש תזרח ולא יהיה לי בלגן. בבוקר אני מסודר. אז הוא אומר, הלילה, יחשכו כוכבי נשפו. גם הכוכבים שיש בלילה, אני מקלל את הלילה שיסתלקו הכוכבים. שלא יהיה לו מעט אור. טוב, אם אין לו מעט אור, גם התקווה שלו לאור, גם זה אני מקלל, שלא יהיה לו אור בכלל. אבל בכל אופן אנחנו רואים, שאור זה בוקר. אנחנו הרי הבאנו מחלוקת בין רב הונה לרב יהודה. מה זה אור ל-14? רב הונה אומר, זה בוקר של 14. רב יהודה אומר, לילה. הנה, כאן אתה רואה מפורש, שאור, בלשון המקרא, זה בוקר. יקב לאור ועין, זה בוקר. שיהיה על רב, על רב יהודה. מה הערב שם? שלא קוראים לשפור, יקב לאור, זה שניהם... לא, שמר לילה. שניהם מסכימים שזה בחושך, רק מתי זה, אור, בלילה, או בערות השעה. כן, אבל כוכבים של... האור הכוונה היא לבוקר או ללילה? לא, אז פה אפשר להבין שזה לאור, לא כאן נופל לאור של הבוקר. אלא? וגם לאור של הלילה, של הריח. לא, זהו, אמר לך, חלס, את הלילה. לא, אבל והלילה, אז מה המשפט השני? אז מה רצה להגיד המשפט השני? הוא לא לחזק את עצמו? לחזק? ואל יראה בעפעפי שחר. אז אולי זה לבוקר. לא, יקב לאור ועין. יקב לאור ועין, אין גם לילה, גם לילה. גם האור קצת הזה שיש בלילה, גם זה לא יהיה. שהחושך יהיה יותר חשוב, כי עובדה, למה הוא משיך עוד משפט? אבל מה זה יקב? יקב זה מלשון תקווה. אני מקווה. אם יש עכשיו אור, ואני אומר שהאור יכבה. טוב, זהו, חיביתי את האור. מה עכשיו התקווה שיהיה אור? שיגיע הבוקר. אז אני אומר, הכוכבים שעכשיו נתנו אור, הוא מקלל אותם, הוא אומר, יחשכו כוכבי נשפו. סילקתי את התאורה עכשיו. מה השלב הבא? טוב, עכשיו אין אור. התקווה שיהיה אור. מתי יהיה אור? בבוקר. יקב לאור ועין, ואל יראה ואף עפעפי שחר. בסדר? זה נראה שרב הונה יותר מדייק בטענה שלו שזה במערות השחר. ככה נראה. מכאן רואים, מכאן רואים. ובהמשך, אני לא יודע למה החליטו שזה, פסקו שזה יהיה בלילה, בלילה של זה, אולי בגלל הנוחיות. לא, לא בגלל. אה? שמה? בגלל הנוחיות. זה לא פתאום בגלל הנוחיות. סתם. לפעמים זה... לא הבנתי. לא בקשה לאנשים לקום בלילה, כי אנשים יקשלו בזה. אז אולי בזה... למה? רגע, למה יקשלו בלילה? בואו, יקשלו במעלות השחר.
אם היה סדר במוח... תשבו בעלת השחר, כי קשה לקום שם. לא, אז אני אומר, זה נראה כאילו... שרבונה... פעם כולנו גם הולכים שם עד שמחיר, וגם הוא היה... שרים מרים. זה היה כמה. לא כולה, הוא מה שהיום גם היה... שנשארים ושברו את כל הלילה. לא, היום... גם לא זה בתאורה כמו שנחשב. אין דבר כזה אי אפשר. לא, לפעמים ההלכות... יש רטון לבן אדם מוכר. ש... זה מחשב, יש עלול לקשר. עלול לקשר. טוב, הוא כילל, הוא בכל אופן, מה שאנחנו רואים, איוב כילל את הלילה, אמר, יחשכו כוכבי נשפור, יקב לאור ועין. אני מקלל את הלילה. שהלילה יקווה לאור, ולא יזכה, לא יראה באף עפי שחר. בוקר. רואים שאור זה בוקר. אבל חשוב לנו רק שוכב, כי הוא הלילה הזה הוא יחשב. יופי. אז מה זה אור? בוקר. קושיה. מתרצת הגמרא. הטעם. מילא תו דקלאית לאיוב למזלה. אמר, ירע עבד לצפח גברה לנהורה ולא לשכחה. שמה, זה לא שאיוב מקלל את הלילה, איוב מקלל את עצמו. זאת אומרת, הוא כבר תיאש מעצמו. אז האור זה רק... מה שאומרים... מצוין. אז מה שאומרים יקב לאור ועין, לא הכוונה היא יקבה לאור אור הבוקר. יחשכו כוכבי נשפור, מה הכוונה? שיחשך כוכבי האור של אותו אדם, של המזל שלו, של איוב. יקב לאור ועין, שאיוב יקבה לאור ולא יזכה. אור, אז לא הכוונה היא לאור הבוקר, אלא לתקווה. לצאת מאפלה לאורה, לא מאפלה חושך הגשמי שלנו, אלא מהמזל החשוך שלו שהיה, הוא אומר יקב לאור ועין. ירע עבד לצפח גברה, לצפח גברה לנהורה ולא לשכחה. זה לא אמר אם יקווה ליום, זה לא שהלילה מחכה ליום. זה לא שהלילה מחכה ליום. הוא, כאילו המזל מחכה למשהו שמאיר יותר, למשהו שמשמח יותר. ועין. מייתי ו... עוד קושייה. תקרא אביאל. מייתי ו... ואומר... ואומר, אך ראש המשוויני ולילה אור בעלינו. על מה אור היום אמרו. אתה מחכה. רגע, מובן? מה הקושייה? תסביר. שהוא אחות של ישופני ולילה אור בעדני, כאילו שהוא רק שהאור אחרי הלילה. לילה ואז לא. לילה זה אור בעדני, כאילו שאומר אור, זה הפוך מהלילה במציאות, בדרך כלל. אז אני יודע, אתה מבין שאור בדרך כלל זה יום. מה דוד המלך אומר שמה? איפה הברסלבים שלנו? מה דוד המלך אומר שמה? בידך. אם עסק שמיים, שם אתה. והציע השאול, הנקה. והציע השאול, הנקה. הנקה. עסק ענפי שחר, השכנה באחרית ים, גם שם ידך תנחני ותחזני ימיניך. ואומר, אך חושך ישופני, ולילה אור בעדני. זאת אומרת, אני חשבתי, הרי מה הוא אומר? אם עסק שם איפה שאני הולך, אתה הקדוש ברוך הוא משיג אותי. אתה הקדוש ברוך הוא יודע. אם עסק שמיים, אני אעלה לשמיים, שם אתה. הציע השאול, אני יורד עמקים, הנה כאן, אני מוצא אותך שם. עסק ענפי שחר, השכנה באחרית ים, גם שם ידך תנחני ותחזני ימיניך. אז מה אומר? אך חושך ישופני. אני חשבתי, החושך זה יהיה העיר מקלט שלי. אך חושך ישופני. ישופני בלשון נשף. אך חושך, כאילו רק החושך. רק החושך פה יעזור לי, נשף זה לילה. ואומר, אך חושך ישופני. ישופני בלשון לילה. זאת אומרת, חיפשתי מקלט, לא ידעתי לאיפה לברוח. הרי הלכתי, עליתי למעלה, מצאתי אותך. ירדתי לתהום, אתה שמה. נסעתי לאומן, אתה שמה. נסעתי לברדיצ'וב, אתה שמה. לאיפה, איך אתה שמה? אז ואומר, מה עשיתי? אך חושך ישופני. אבל אומר דוד המלך, לא, ולילה, אור בעדני.
זאת אומרת, אני חשבתי שבחושך ובלילה אז אני ארגיש טוב ואף אחד לא יראה את מה שאני עושה, אבל לא, ולילה זה כמו אור בעדני. זאת אומרת שבעיני הקדוש ברוך הוא הלילה הוא כמו אור, כי אין שום דבר שמסתיר, אין שום דבר שנעלם מהקדוש ברוך הוא. אם מסתר איש במסתרים ואני לא הראינו, הקדוש ברוך הוא לא יראה, הוא מתחבא, נמצא בחדרי חדרים, וגם שם הקדוש ברוך הוא רואה אותו. אז הוא אמר, אף חושך ישופני, אבל ולילה אור בעדני, אבל הלילה הוא כמו אור. זאת אומרת, נכון חשוך פה, אבל אצל הקדוש ברוך הוא יש לו כמו מצלמת לייזר. שגם החושך, שום דבר לא מעלים ממנו. אז גם הלילה הוא כמו אור. אז מה זה אור? ולילה אור בעדני. אז כשאומרים, המילה אור, מה היא מתפרשת? הפוך מהלילה, מה חושך? הפוך מהלילה, ליום. אז שוב פעם תחזור לתושייה, הנה אור ל-14, רואים שאור ל-14 הכוונה היא הבוקר של 14. זה התושייה. אומרת הגמרא, לא, אתה, חבר דניאל. אתה, מה חיכם? אתה, מה חיכם? דודי. אני אמרתי, החושך ישבון. בעולם הבא, שהוא דומה ליום, עכשיו העולם הזה, שהוא דומה ללילה. אור בעדן, בעדן. אומרת הגמרא, אתה, מה חיכה אמר דוד? שם דוד המלך התכוון לומר, אני אמרתי, אך חושך ישופני לעולם הבא. אני אמרתי שכיוון שדוד נכשל במושגים שלו עם המעשה הזה של בת שבע, אז דוד אמר, הרי כשאדם יש לו איזה לכלוך קל בבגד, ככל שהוא צדיק גדול, אז נעקב אותו שם לעולם הבא. אז אני אמרתי, אך חושך ישופני. זאת אומרת, אני חשבתי שהחושך, עבירה זה כמו חושך, זה לכלוך. אז אני חשבתי שהעבירה שפה בעולם הזה ישופני לעולם הבא, שהוא דומה ליום. העולם הבא הרי דומה ליום, העולם הזה דומה ללילה, העולם הבא ליום. אז אני חשבתי שהעבירה הזאת היא כאילו תעכב בעדי בעולם הבא, היא כאילו תחשיך בעדי בעולם הבא. אבל בסופו של דבר מה קרה? ואמר חושך ישופני, אבל ולילה אור בעדני. אבל עכשיו שהקדוש ברוך הוא מחל לו על העוון הזה, אז לא רק שלמעלה בשמיים כשדוד המלך הגיע אז הוא ראה שהכל בסדר ושאין עליו שום תלונות, לא, גם פה בעולם הזה הקדוש ברוך הוא, כן, הקדוש ברוך הוא אמר לו, בחייך אני לא מודיע, אבל בחיי בנך אני מודיע. ובזמן שבאו לפתוח את ההיכל, אחרי ששלמה המלך בנה את בית המקדש, אז אמר שלמה המלך, בעבור עשה למען דוד עבדי, בעבור דוד עבדיך אל תשב פני משיחיך, ובאותה שעה נפתחו הדלתות, וכל השונאים של דוד המלך נהפכו פניהם כשולי קדרה. מה זה כשולי קדרה? כמו הסיר, כמו ה... כן? לא. בצדדים של הסיר. זה שוליים, אלה שיורדים למטה. לא, השוליים זה פה, למטה. שם נשרף האוכל, הכל שם שרוף, לא אוכלים את זה. אז ככה הפרצוף של השנים של דוד המלך, ככה הוא נהפך. כמו השוליים של הקדרה, האוכל שם הכי שרוף, שהוא לא שווה כלום, עם כל השמן והזה, ככה נהפכו פניהם. זה לא פה. יורד כזה לבד, אז אם ככה, עם הראש שלו, עם למטה כזה. טוב, זה עוד פירוש, אולי. אבל מה שרשי מפרש שם, שולי קדרה, הכוונה היא המאכל השרוף. אז זה מה שדוד המלך אמר, שכבר פה בעולם הזה, נודע שדוד לא חטא. אמרנו, מה, זה בוזר, נכון? אבל זה לא בזמן. מה? מה, עם בת שבע? על דוד. דיברנו על זה לא מזמן. כן, זה בוזר, בוזר. שנכון? זה היה הזמן, זה היה שלא רק לא בזמן. זה היה שלא, זה הגמרא במסכת סנהדרין. לא בזמן. שראויה הייתה בת שבע לדוד, אלא שהאכלה פגעה. בוזר. עוד קושייה, אומרת הגמרא, זה הקושייה שהגמרא תוכיח ממנה ואין לאיפה לברוח. מי טיבי, איתמר, רבי יהודה אומר, בודקין האור ל-14 וב-14 שחרית, ראשת הביאור. איתמר, רבי יהודה, בודקין האור ל-14 וב-14 שחרית, על מה אור, אור תרפת. שמע,
מה מן ה... זהו, זה ראייה. אמנם הגמרא תוסיף להמשיך להקשות עוד קושיות, עוד ראיות מכל מיני משניות, פסוקים, ברייתות, אבל זה ראייה. רבי יהודה אומר, מה זמן הבדיקה? יש שלושה זמנים. לא שצריך לבדוק בכל הזמנים האלו, אבל הזמן של הבדיקה בודקים אור 14 וב-14 שחרית ובשעת הביעור. זה משנה לקמל. זה אפשרויות. כן, לא שחייב לבדוק, נראה את זה לקמל בדף י'. אבל אצל רבי יהודה אין לך לאיפה לברוח, כי הוא אמר בודקים אור 14 וב-14 שחרית. מה זה אור 14? שחרית של יום י"ד? כבר אמרתי, הוא בשעה 14 שחרית. על כוח הלך לפרש שמה זה אור 14 בליל 14. אבל למה? אנחנו לא שואלים על רבי יהודה? מה? אנחנו לא שואלים על רבי יהודה, מאיפה הוא מביא? שאלנו על רב יהודה. איפה הוא אומר את זה? וזה ראיה מרבי יהודה, תנא. אז על רבי יהודה אנחנו לא שואלים? לא, מה יש לי שואל עליו? הוא תנא. מאיפה הוא? שמה? מה ראייה לדבריו? פסוק? משהו? מה ראייה לדבריו שמה? שהאור נקרא לילה. שהוא מחלק. הוא הרי מחלק, הוא מביא לנו את התשובה. רגע, רגע, רגע. אנחנו לא שואלים על התנא מאיפה לא שאור זה בוקר או מאיפה לא שזה לילה. לא, לא זה מה ששאלנו עליו. אנחנו אמרנו לתנא... לא זה מה ששאלנו, למה אנחנו לא שואלים עכשיו את השאלה? לא שואלים. למה? תכף נראה. אבל קודם כל אנחנו אומרים לתנא... התנא, מה שאתה תגיד קדוש. אנחנו שואלים מה הוא אמר. האם אור הכוונה היא ללילה או אור לבוקר? הוא אמר אור זה לילה ובוקר זה בוקר. אור ל-14. לי יש שאלה עכשיו. אבל בכל אופן שם הרבי יהודה אמר מפורש. אור 14 הוא ב-14 שחרית. אז אתה לא יכול להגיד שמה זה אור 14 יום י"ד בבוקר. כי הוא כבר אומר הוא ב-14 שחרית. על כוחה.